סחטן. איתנו על הקו אורי. גידי נווה. אתה איתי? בטח. תקשיב, נמצא גידי נווה, שהוא הוגה אלגוריתם להשמיעה ומנהל הפרויקט במעבדה לעיבוד אותות ותמונות בפקולטה להנדסת חשמל בטכניון. רספקט. אהלן גידי. וואו. שלום נועה, שלום אורי. אהלן גידי. רק רציתי לוודא, כשאנחנו אומרים הוגה, מי כל הצוות שיחד בניתם את האלגוריתם הזה, כי זה, אני חושב, משהו מאוד מיוחד. אוקיי, אז נתחיל מתודות אולי, בדרך כלל זה בסוף. כן, נתחיל מתודות, זה טוב. טוב, אז נודה לאופיר ושי, אופיר ליננבאום ושי מסקיד, שהם שני סטודנטים בטכניון להנדסת חשמל, שעשו את זה כפרויקט הסיום שלהם, וכמובן לקוטי, שבעצם נתן לנו את ההשראה. אז אנחנו סליחה, כן. כן. קוטי נתן לנו את ההשראה לפרויקט, שהוא בעצם רעיון שלי כשראיתי את צרויו באחת הפעמים. אז עכשיו תספר על מהו הפרויקט ומה זה האלגוריתם הזה. אוקיי, טוב, ובעיקרון מי שראה את צרויו וראה גם את הסרטון האחרון של ה-About, שבו קוטימן מספר על הפרויקט, יש דבר אחד מאוד בולט שבו רואים שקוטימן עם זקן מאוד עייף, עם עיניים כאלה של חוסר שינה, והסיבה זה בעצם חודשיים בלי שינה שקוטימן בילה בהם כשהוא עשה את הפרויקט הזה, שחלק גדול מהחודשיים האלה הוא בעצם חיפש קטעים ביוטיוב. אז יוטיוב בעצם זה מאגר מידע ענק שבערך כל דקה מועלות אליו 24 שעות של חומר אודיו, שזו כמות מאוד גדולה, והמוזיקאי בעצם צריך לחפש את הקטעים שמתאימים זה לזה. אז בעצם האלגוריתם, מה שהוא עושה זה מקשיב לקבצי המוזיקה, והוא מוצא קטעים מוזיקליים שמתאימים זה לזה, שהם פוטנציאל טוב להכנה של מיקס. למי שלא מכיר את הפרויקט של קוטי, ככה נרחיב, הכוונה היא שאפשר בעצם ליצור יצירה מוזיקלית שלמה, יצירה אודיו מוזיקלית שלמה, שמבוססת על קטעים שכבר קיימים ביוטיוב, ולא מדובר בהכרח בשימוש בכל הקטע ביוטיוב, אלא בדגימת הסאונדים הרלוונטיים. ועל זה קוטי משקיע שיושבים בול אחד על השני. כן. והאלגוריתם הזה יכול לייצר לבד, למצוא את הקטעים לבד, ובעצם ליצור את ההרמוניות, בלי שתחפש שעות. הוא מחפש בשבילך. האלגוריתם עושה את ההתאמה, ודרך אגב מי שעדיין לא ראה את צרויו, ואתם מספרים לו על זה, שירוץ ולראות. כן, זה זכה אני חושבת משהו כמו אחת ההמצאות הכי חשובות של 2009 בטיים מגזין. זה משהו, זה רציני, זה לא... זה רציני, בייחוד שהטיים מגזין יש לו היום פחות קוראים מבלוג ממוצע. אבל לא קשור, זה לא קשור. אז עכשיו בעצם אם אני רוצה לכתוב איזה יצירה, אני עם האלגוריתם שלך יכול בעצם בכמה דקות לעשות את מה שלקוטימן לקח חודשיים. תראה, האלגוריתם לא מחליף את קוטימן, הוא מוצא את הקטעים. קוטימן גם יש לו כישרון מוזיקל מאוד נדיר, ויכולת להתאים בין הקטעים ולשים אותם אחד על השני, אבל... אז איך זה עובד? אני מחפש דו והוא מוצא לי את הדו, או ש... בואו ככה נגיד, התחלתי להלחין איזה קטע. מה הוא מחפש? איך אני מבקש ממנו לחפש משהו ספציפי? אוקיי, אז בוא ניקח דוגמה. אני עכשיו יש לי איזה שיר שמתנגן לי בראש ואני אשרוק אותו. ואני אקליט את עצמי שורק אותו, ובא לי עכשיו למצוא את זה נגן גיטרה שבדיוק ניגן משהו שמאוד דומה לזה. מתוך מיליארדי קטעים שיש ביוטיוב, בסיכוי טוב שמשהו כזה נמצא. ואז האלגוריתם בעצם מכניס, במקום שאני אכתוב איזשהו טקסט, אני אכניס את קובץ הסאונד של השריקה שלי למנוע חיפוש. למנוע חיפוש הביא לי כתוצאות את הקטעים שהם יכולים להתאים לי מבחינה הרמונית. מבחינה הרמונית וגם מבחינת מקצב. בעצם יש כל מיני אפשרויות, קטעים שהם פוטנציאל טוב למיקס. גם אם אלה קטעים שיושבים ככמה שניות בתוך קטע מאוד מאוד ארוך? כן, גם אם הוא גם יגיד לך איפה זה נמצא בקטע. כלומר, אם יש עכשיו קטע של 4 דקות של איזה שיעור גיטרה, ובדיוק יש איזה 20 שניות שמתאימות, הוא יגיד לך לחפש שם. ענבר בר יהודה נראית פה מאוד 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 מתרשמת. אתם משיקים את זה כמוצר מסחרי או כמוצר תיאורטי? אנחנו כרגע לא משיקים את זה, אנחנו כרגע עשינו את זה כפרויקט גם בשביל הכיף. זה נשמע כמו יופי של אפליקציה ב-299, כן, שים את זה באפסטור ותמכור את זה. זה יוצג בחודש, ממש החודש, בכנס היוקרתי של אגודת מהנדסי החשמל והאלקטרוניקה שהתקיים באילת. אבל בינתיים... מה? האלגוריתם יוצג, אנחנו כרגע לא משחררים איזשהו מוצר, אנחנו עוד נשחק איתו קצת. ואולי תשמעו מאיתנו בהמשך. אני מבינה שהייתה התאמה בינתיים של 60% בין 10 קטעים שחיפשתם, נכון? תראה, המספרים הם פחות חשובים. אפשר להיכנס אולי לראות באתר שלי. לא,
www.gidinave.com/through תגיעו לשם, אנחנו נעלה את זה. ולאלגוריתם קראתם קוטימן. לאלגוריתם קוראים אלגוריתם. אלגוריתם, יענו, אלגוקציה. יענו, כן. משחק מילים כזה. זה נורא נחמד, והוא ממש שיתף איתכם פעולה. כן, האמת היא שכמה ממש קצת אחרי שהפרויקט של קוטימן עלה, אז כתבתי לו מייל, די מהר נפגשנו והלכנו על זה. עכשיו, בעצם את היישום של האלגוריתם הזה אפשר גם להשתמש בו, אני מניח, מעבר לקבצי קול, גם בקבצי אודיו. נניח, אם אני יכול להראות איזה... אודיו וקול? בקבצי וידאו, סליחה, התכוונתי. אני יכול להראות איזה תמונה, והוא יכול לחפש לי משהו בדיוק כזה או דומה. רק תסביר לנו קצת איך זה עובד. כי אתם המעבדה לעיבוד אותות ותמונה. אוקיי, זה יפה מה שאתה אומר, כי בעיקרון גם אותות יכולים להיות קבצי אודיו, יכולים להיות תמונות, יכולים להיות וידאו. המתמטיקה דומה של כל האותות האלה, אבל בואו נחשוב למשל את הקטע של חיפוש תמונות בגוגל. למשל, אני מחפש עכשיו תמונה של סוס, מה אני עושה? אני כותב בגוגל, והוא ימצא לי את כל התמונות שמישהו בעצם תייג אותה מראש כתמונות של סוס. לא, אבל היום כבר אתה יכול להראות תמונה והוא יראה לך את התמונות את האינפורמציה שהוא מצא, לא? כיום בגוגל זה עוד לא קיים, אבל לשם אנחנו בעצם הולכים. אנחנו הולכים למקום שבו האלגוריתם בעצם ייכנס לתמונה, מה שנקרא ראייה ממוחשבת, בעצם נראה את התמונה, ועל סמך התוכן של התמונה יכול להגיד לי שמדובר בסוס. אז זה משהו כזה יומיאני כזה, שוב, הוא ייקח את המהות של סוס, יש פה את השאלה מה הוא ייקח, מה הסוסיות שבסוס. יש איזשהו קליפ שרץ עכשיו ביוטיוב של כמה מפתחים של תוכנה שקוראים לה גוגל, משהו כזה? זה של גוגל. שהם עושים פסל של שמורת רשמור, וכאילו, והם מצלמים את זה במצלמה בטלפון, והם רואים איך שגוגל מזהה את זה בתור פארק רשמור. אז זה נראה לי זה בעצם. אז זה בעצם דוגמה לחיפוש מבוסס תוכן, שהוא דומה למה שאנחנו עשינו במוזיקה. כלומר, אני לא מחפש מישהו שכתב שהוא ניגן עכשיו את אקורד GM, אלא אני ממש מקשיב לקובץ ומזהה את האקורד כ-GM. נראה לי שמה שאתם עושים במעבדה זה מאוד כיף ומעניין. כן. אתה יודע, בטח במעבדה לידם. איך בן אדם מגיע למעבדה הזאת? הוא חייב להיות סטודנט בטכניון וכל זה, או שגם סתם הדיוט יכול לעבוד? תראה, דבר ראשון זה נורא כיף לדבר על דברים שאנחנו עושים במעבדה ברדיו, כי הרבה מאוד מהדברים, רוב אנשים אחרי כמה שורות, גם אנשים שהם בתחום יכולים ללכת לאיבוד. יש לנו הרבה מתמטיקה מסובכת, וזה דורש לבוא עם רקע מתאים. מה זה רקע מתאים? מתמטיקה. מתמטיקה, הרבה הסתברות. זה כבר לא בשבילי. כאלה דברים. כאילו בעצם מה שאתה אומר זה שהדלתות עדיין נעולות והגישה היא עדיין לא לכולם. למה לא? מה, מתמטיקה? רקע מתאים ומתמטיקה. לא, אני שואל, נגיד אם סתם בן אדם שמקשיב לנו מאוד נדלק על זה ורוצה איכשהו להתחכך בסוג כזה של עשייה. האם יש לו צ'אנס, או שהוא חייב לעבור דרך הטכניון כסטודנט תואר שני? לא, תראה, בן אדם שיבוא עם רעיון מגניב, אז אני בטוח שאם הוא בר ביצוע, אז הוא לא צריך להיות מהנדס בשביל זה. כי רק מבסס את הטענה של אבי, שתמיד אמר שהכל מתמטיקה בחיים, ואני צריכה לשבת על התחת ולעשות את 4 פאקינג יחידות האלה. אולי יצא ממני משהו. נכון. והנה. סליחה, אריאל אומר 5 יחידות. זהו, שבדיוק 4 לא היו מכניסים אותי לטכניון. 4 יחידות לא מקפיצים אותך כיתה, כן? מתמטיקה זה דרך יפה מאוד למדל את הטבע, וכל דבר אפשר למדל בצורה מתמטית, אבל בסופו של דבר אפשר להצליח בחיים גם בלי מתמטיקה. אני חושב שכולנו נוכחים לראות את זה כל יום. טוב, אנחנו מאוד נשמח כשהאפליקציה שלכם תגיע לאייפד ונוכל להוריד אותה ולחפש מוזיקה, ואני גם חושב שיש פה פוטנציאל לעשות כסף. אני מניח שאתם מבינים אותו. אז מיד אחרי השיעור אנחנו נקשר אותך עם אורי והוא יסביר לך איך עושים את זה. אני חושב שהוא מבין את זה לבד. בסדר, אנחנו באנו בעיקר בשביל הכיף ובשביל... אתה רואה אורי, יש אנשים נשמה, לא? הכל אצלך תאוות בצע. באמת בשביל המשמעות של הפרויקט, אנחנו... כל הכבוד. נראה להמשך אם זה מוביל לכיוונים כאלה. גידי נווה, הוגה האלגוריתם השמיעה ומנהל הפרויקט במעבדה לעיבוד אותות ותמונה בפקולטה להנדסת חשמל בטכניון. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם.